קוראים לי לילך פלדמן, ואני די-ג'יי, ויש לי 6 ילדים. הגדולה שלי בת 6, אז הם כולם נורא צפופים, ובתוכם יש שלישייה חמודה, ובתוך השלישייה יש לנו ילדה מיוחדת, יש לנו את לבונה החמודה. ההתמודדות שלנו ביום-יום צריך לארגן את הלוגיסטיקה של לאסוף את הילדים מהגן ולקחת אותם לחוגים ומקלחות וארוחת ערב ושינה וסיפור. ההבדל הוא שאנחנו צריכים לעשות את זה ל6 קטנטנים שהם לא עצמאיים, ואנחנו צריכים לעשות את זה יחד עם ילדה שצריכה על גבי זה טיפול רפואי וליווי צמוד כל הזמן. לבונה נולדה עם מחלה שהיא דווקא מחלה די נפוצה, אבל היא נורא הסתבכה איתה. קוראים למחלה הזאת אטרזיה של הוושט. היא התפתחות תקינה של הוושט שלה. ידיים מוחאות הן 1 ו2, מעלה הן עולות, מעלה, מטה הן יורדות, מעלה הן עולות. בגלל שלבונה מונשמת 24/7, היא צריכה כל הזמן שיהיה לידה מישהו שיודע לטפל בה. וזה אומר שאם היא נמצאת בבית ורק אני פה, רק אני המבוגר שנמצא, אני לא יכולה לצאת החוצה. אני חייבת להיות איתה. זה אולי אחד האתגרים הכי גדולים ביום-יום, בהתנהלות ביום-יום. זה שאתה מרותק לבית. אי אפשר לצאת, אי אפשר לטייל, אי אפשר אפילו מקום שמרגיש שאתה לא יכול לתת לילדים את הבייסיק. אחד הדברים שנותנים כוח כשקשה, זה מחויבות. אני מחויבת לילדים שלי, אני מחויבת לבית שלי, והמחויבות הזאת היא מאוד חזקה. מאמה. Take a mama. אני צריכה לשמוע לך את השיר הזה, זה ממש יפה. שיר מאוד שמח. זה יכול לומר לי... לילה. לבונה, נכין החופן ואז תלך לישון. מאוחר. לילה. יש לי כמה חששות בנוגע לעתיד של לבונה. החשש הכי גדול זה בהנחה שלבונה תמשיך להיות מאוד סיעודית, והיא לא תצליח להסתדר בכוחות עצמה. אז מי יטפל בה? כמה זמן היא תהיה בבית? כמה זמן אנחנו נוכל להמשיך לטפל בה? ואם לא אנחנו, עד 120. אז מי כן? אחים שלה? מוסד? זה החשש הכי גדול עם לבונה. אם היא תצטרך טיפול, אז מי יהיה שם לטפל בה? לילה טוב. הסיבה שבחרתי דווקא בתקלוט זה כי אני רציתי משהו שמשמח אותי. ישבתי וחשבתי מה באמת יכול להביא לי שמחה עם ההתמודדות בבית וכל האתגרים וכל הכוחות שאנחנו נדרשים לגייס. אז אני רוצה לבחור מקצוע שמביא לי את אותה רמה של שמחה כמו שיש לנו קושי, וזה הרגעים הכי שמחים. ברוך אתה אדוני
אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. השאלה אם הייתה לנו אפשרות אחרת, האם היינו רוצים שהיא תיוולד רגילה. זאת שאלה סופר מורכבת וסופר קשה, כי מצד אחד ברור שהיית רוצה שכל הילדים שלך יהיו בריאים, מצד שני זה נותן כל כך הרבה אור, וקיבלנו כל כך הרבה מתנות לחיים שלנו, גם ברמה של המשפחה וגם אני ברמה האישית. לבונה היא באמת מלמדת איך גם אם אתה נושא עול גדול, אתה יכול להיות אדם נורא שמח. כל מה שאני נושאת בחיים, כאימא, אימא בכלל, אימא לילדים מרובים וקטנטנים, אימא לילדה מיוחדת, כל המסע הזה, אפשר לעשות אותו עם חיוך גדול. זאת הסיבה שאני בחרתי לעבוד בתקלות, זאת הסיבה שבחרתי ללכת ללמוד תקלות. ובאמת ככל שלמדתי יותר ועשיתי את זה יותר, נהייתי שמחה יותר. וגיליתי כמה זה ממלא אותי וכמה זה משמח אותי. איזה אלופות, מזל טוב לתהילה! קדימה, קדימה, להרים! לפני לבונה הייתי בן אדם הרבה יותר פסימי, והייתי בן אדם הרבה יותר עצוב, שזה קצת הפוך על הפוך, אבל דווקא התמודדות עם לבונה והקשיים שלה והמסע הזה שאנחנו עושים ביחד, דווקא זה נתן לי הרבה שמחה ואור. ואם נוגעים בתקלות, הוא מסב לי גאווה, כי הוא גורם לי להרגיש כל פעם שאני מצליחה ליצור אצל אנשים אחרים שמחה. הוא גורם לי להרגיש שאני נותנת מתנה לאנשים. וזה כל כך משמח אותי, כי אני יוצאת לדרך הזאת בעיקר בשביל ליצור שמחה בחיים שלי. ואני זוכה שאני יוצרת שמחה בחיים של אנשים אחרים, ואיזו גאווה ענקית זאת. אם הייתי יכולה להעביר מסר אחד לאנשים על שמחה והתמודדות, זה פשוט קודם כל ששמחה זאת בחירה. כל אחד מחליט איזה עבודה הוא מאמץ בחיים שלו. וגם השמחה זאת עבודה שאפשר לאמץ אותה. להיות מודע ולהחליט. אם אני רוצה להיות אדם שמח, אז אני חייב באופן פעיל להכניס לחיים שלי דברים שמשמחים אותי. אני לוקחת על עצמי את הבחירה להיות שמח, את הבחירה לעבוד ולהיות שמח. אני חד משמעית לא הייתי די-ג'יי, אלמלא הסיפור שלנו והמסע שלנו עם לבונה. ואני לא יכולה לדמיין מתנה יותר גדולה לחיים שלי מזה.